היה לי שמחה גדולה להכין את השיעור השבוע, כל שבוע. כשאני שקוע בתניה, באמת יש שמחה גדולה. אבל השבוע ככה קראתי כמה וכמה שיחות של הרבי שקשורות לעניין של הפרק, העניין של מעלת התורה, וגם מצאתי לנכון שאנחנו נלמד פה בהמשך כהקדמה לפרק וב, שבו ידובר על הנפש הבהמית, זה שיחת, אפשר לשיחת, התוועדות, אפשר לומר איזה שיעור, שיעור מאוד מאוד יסודי של הרב, שהוא ממש יכניס אותנו בצורה מאוד מאוד טובה לכל הלימוד של פרק וב. אבל לפני כן נעשה איזה קלוזינג, נעשה איזה ככה סגירה לפרק ה'. אז בקצרה, ברוך השם למדנו, בפרק ב' למדנו על שורשה של הנשמה האלוקית, ובפרק ג' למדנו על כוחות הנשמה האלוקית, שהם השכל והמידות. בפרק ד' למדנו על הלבושים של הנשמה האלוקית, שזה מחשבה, דיבור, מעשה, שאדם מלביש את המחשבה, דיבור, מעשה שלו בלימוד, בדברי התורה, בחוכמת התורה ובמצוות, שזה במעשה או בדיבור. ובפרק ה' אדמור הזקן רצה להדגיש את מעלת לימוד התורה על כל המצוות המעשיות, שאדמור הזקן הסביר שבאמת כבר בפרק ד' הוא הסביר שהמעלת הלבושים של הנשמה האלוקית זה הדרך היחידה לתפוס בקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא מצד גדולתו הוא אין סוף, אין שום תפיסה בו, ובכל מצד גדולתו הוא גילה את ענוותותו, את הענווה שלו, בזה שהוא צמצם את עצמו בתוך התורה, והתורה נמשלה למים, שזה ממש ממש כמו שהיא נמצאת למעלה, כך הוא ראה אותה למטה, עד שזה באלה, ועל ידי לימוד התורה, אדם וקיום המצוות, אדם תופס בקדוש ברוך הוא. בפרק ה' הוא רוצה להדגיש שיש איזו מעלה יותר מהמצוות, בעוד שהמצוות הם אור מקיף, הם לבוש לנפש. הלימוד תורה, ובעיקר כשהאדם לא רק גורס את דברי התורה, אלא מעיין ולומד את התורה בפנימיות ומשיג אותה בעיון, אז נעשה ייחוד נפלא בנפש. ייחוד נפלא בנפש, שאדם ממש תופס הקדוש ברוך הוא בשכלו, וזה ייחוד נפלא מאוד גדול שאין אותו, לא במצוות המעשיות, ולא במצוות שבדיבור, וגם לא במצוות תלמוד תורה, של הגריסה, של השינון של הלימוד, ואפילו לא של הזיכרון של התורה, אלא זה ייחוד הרבה הרבה יותר נעלה, שחוכמת השם בקרבו ממש. זה מה שאדמור הזקן הסביר, והוא סיים. מתי זה נעשה באמת? שהתורה היא כמזון לנפש, כן? אבל מתי זה נעשה ממש מזון לנפש? כשהוא לומד תורה לשמה. ובלימוד התורה לשמה, מובן בחסידות שיש כמה דרגות, גם בשאר הספרים הקדושים, יש כל מיני הסברים מה זה לימוד תורה לשמה, אם זה מתוך שהוא לומד מתוך אהבה ויראה להתקשר לקדוש ברוך הוא, אם זה שהוא לומד לשם התורה עצמה, הוא לא לומד בשביל שום איזה פנייה, איזשהו אינטרס מסוים, שיקראו לו רב וכדומה, יש תורה שלא נשמע הרבה יותר גרוע מזה, כן? שהוא לומד בשביל לקנטר, וחז ושלום להתנגח בתורה, שאז נעשה לו בסם המוות. אבל תורה לשמה זה שהוא לומד לשם השם ממש, להקים שכינה מעפרה, וכדי לקיים את המצוות ולדבק בקדוש ברוך הוא מתוך אהבה ויראה. אז דווקא היא נעשית למזון, היא יכולה לשהות בקרבו כשהוא יודע את התורה בעיון ויודע אותה, אבל מתי היא נעשית מזון לנפש? וכשהוא לומד את התורה לשמה. והדמור הזה כן, הביא מעץ חיים, שמתי זה נעשה באמת?
כשאדם הוא מקיים מצוות מעשיות, אז זה לבושים לנשמה בגן עדן, אבל המעלה שבלימוד התורה זה שיש שתי המעלות. בעוד שהמצוות זה מקיף, שזה מקיף קרוב, שזה כמו לבוש לבגן, בלימוד התורה יש גם מקיף, אבל זה נקרא בחסידות מקיף של בית, כן, יש מקיף קרוב שזה לבוש, ויש מקיף רחוק שמגונן על האדם, שזה הבית. זה מקיף יותר רחוק, אבל הוא, יש בו יותר חוסן. ובזה הייתי רוצה להיכנס לאיזשהו ביאור מאוד יפה של הרבה, לגבי העניין של להבין את מעלת לימוד התורה, מתוך איזשהו סוגיה מיוחדת בגמרא, ואיזשהו הסבר פה של הרבה. אז באמת, אדמו"ר הזקן, ידוע שאדמו"ר הזקן, שהוא אחד הדברים הראשונים שהוא פרסם זה, הלכות תלמוד תורה. עוד לפני שהוא כתב את כל השולחן ערוך שלו, ועוד לפני שהוא פרסם את התניא. וכבר בפרסום של הקונטס הזה, של הלכות תלמוד תורה, ראו כבר את גאוניותו המיוחדת של אדמו"ר הזקן. וזה קונטס מאוד מאוד נחשב ומכובד, שאדמו"ר הזקן שם מפליא ב... בחידוש ההסתכלות שלו, מה זה עניין של מעלת לימוד התורה. ושם האדמו"ר הזקן גם סולל איזשהו דרך ללימוד תורה. יש אנשים, הוא אומר, שיש להם זיכרון מופלא, והם יכולים להקיף את התורה ולזכור אותה, ואז הם יכולים באמת לעיין ולהפליג בחידושים שלהם. כן, גם הרבי מציין שאחד מהביטויים של הייחוד הנפלא שנעשה בנפש הלומד בעיון, שהוא זוכה לחדש בתורה. וכשזה חידושים אמיתיים באמת, אז זה ההפריה שנעשית התורה, תורתו שלו. התורה, תורת השם, נעשית תורתו, ונהיה כמעיין המתגבר, שזה ממש עניין של אחד ההסברים, מה זה רוח הקודש, זה שהוא נעשה כמעיין המתגבר ונעשים לו חידושי תורה. אז אדמו"ר הזקן אומר, בעניין של מעלת לימוד העיון בתורה, על הדיבור, הוא כותב כך, אני קוראת לשונו, שהיא בידיעת התורה, מלבד שהשכל מלובש בחוכמת השם, הנה גם חוכמת השם בקרבו. מה שהשכל תופס ומקיף בשכלו, מה שאפשר לו להשיג מידיעת התורה, איש כפי שכלו וכוח ידיעתו והשגתו בפרדס. אבל מזה משמע, שמתי נעשה הייחוד הזה? כשהוא מעיין בפועל. אבל אם הוא לא מעיין, אם זה לא בשעת העיון, שהוא עכשיו בלימוד, והוא חושב ומתייגע להבין, אז הייחוד הזה הוא לא קיים. ולכאורה זה קשה ממקום אחר, שהאדמו"ר הזקן מביא בלקוטי תורה, שזה אחד מהתורות, ידוע שלכל אחד מהרבים, היו כמה מאמרים, וזה תורות שהיו חוזרים עליהם מדי זמן מה, וזה היה כדי לטהר את אוויר העולם. גם לאדמו"ר הזקן היה אחד המאמרים האלה, שמובא בלקוטי התורה, שזה נקרא זה שקנה חוכמה, שהוא אומר על עניין של תופסי התורה, מה זה תופסי התורה? מי שתופס במוח הזיכרון, וחקוק על לא, לוח ליבו תמיד. שאז, כשאדם כזה הוא זוכר את התורה, מצווה לעמוד בפניו, גם בשעה שאינו עוסק בתורה. ואז אדמו"ר הזקן מביא שמה, מזה הוראה שכל אדם שנדבו ליבו ושקלטה נפשו לדבק בתורה, בתמידות, איך אדם יכול להיות דבוק בתורה בתמידות, שהשם ישכון בתוכו בקרבו ממש, בלי שום הפסק ופירוד, אפילו רגע אחד, איך הוא יעשה זאת? שיקנה לו את התורה במוח הזיכרון, שיזכור. ושם, באותו מאמר, הוא אומר שלפחות יזכור סדר קודשי במשניות, לכאורה פלא, אולי היה צריך להיות משהו יותר אקטואלי, ספר קודשי, שזה כנגד חוכמה, חוכמה היא לאש לקדוש ברוך הוא. ואז הוא אומר שגם כשהוא עוסק בצורכי גופו, הוא לא לומד תורה עכשיו, התורה שהיא בחינת
העולם המחוסה שבנפשו מאיר בו. יש בו איזשהו מאור התורה בנפשו, שמאיר בו אור אפילו בהלם, שכל הזמן מאיר בו, בזה שהתורה קנויה לו במוח הזיכרון שלו. אז לכאורה, מזה מתברר, שיש דווקא מעלה בזיכרון התורה, שדווקא כשהוא זוכר את התורה, אז היא שורה בתוכו תמיד, היא נמצאת בקרבו כל הזמן. שלא נפעל הדבר הזה בזמן שהוא לא מעיין. ולכן האדמו"ר הזקן מציין שהייחוד הנפלא שנפעל בנפשו של הלומד היא דווקא בעיון. אבל דווקא כשהוא מעיין, אם הוא לא מעיין, אז לא. מה כן? בדרך כלל אנשים שיודעים לעיין כדאי, כמו שצריך, אנשים גאונים, גם יש להם זיכרון טוב, תכף יגיע, אבל לא דווקא. יש שיטות לימוד שלמדים את האדם לעיין ולהתפלפל גם אם אין לו זיכרון. ובקשר לזה גם כן, יש איזה סיפור יפה שהרבי מביא פה, שזה דרוש כזה, אפשר מלשון מליצה, ששואלים על עניין של עשיו ויעקב, שיעסוב, שעשיו ויעקב התרוצצו בקרבה של רבקה, אז רשי אומר שמה, והתרוצצו בני בקרבה, שכשהייתה עוברת על פתחי העבודה זרה, עשיו היה רוצה לצאת. וכשהייתה עוברת על אוהלי שם ואב, על פתחי מדרשות, יעקב היה רוצה. אז מקשיב. לכאורה, לגבי עשיו אפשר להבין. רצה לצאת לעבוד עבודה זרה, אבל יעקב אבינו, מה היה לו לצאת, מה היה לו לצאת לפתחי בתי מדרשות? הרי כתוב במפורש שכשהתינוק נמצא בתוך הבטן, נר דלוג על ראשו, ומלמדים אותו את כל התורה, אז מה היה צריך לצאת החוצה? מלמדים אותו את כל התורה. אז עבור עוד פה, ולשון מליצה אומר, מזה שהוא רצה לצאת, ראיה מוכחת שסברות קרס זה לא תורה. סברות קרס, כביכול מה שהוא לומד בבטן, זה לא תורה. הדרך זה, אדם יכול לפעמים להתפלפל, ללמוד ביון, אבל אין בו קניין אמיתי של התורה. ובקשר לזה, כדי להדגיש את העניין הזה, מסופר על אחד מהגאונים החסידיים, בעל התורת חסד, היה רב גדול, היה לי בלובלין, רבי שניאור זלמן, אבלין, שהוא היה מגיע החסיד של הצמח צדק. היה גאון עצום, שכתב גם מסוים בניגלן, והוא תמיד כשהוא היה מגיע לצמח צדק, הוא היה, צמח צדק היה ידוע גם כגאון עצום בניגלן, פרסם גם בכל העולם התורה, הוא היה אומר בפניו את החידושים שלו. ופעם אחת הוא הגיע אליו עם חידושים מופלאים, והצמח צדק ראה אותו חייך, ואמר לו, נו, תגיד לנו את חידושיך. והוא התחיל לדרוש לו את כל החידוש שלו. וכשהוא סיים, הצמח צדק חייך, ואמר לו, זה סברות ממש יפות, חידוש ממש יפה, אבל חסר את עצם התורה בעניין הזה, כי זה בסתירה למשנה מפורשת. אז אותו חסיד, רבי שניאור, נבהל ואמר לו, רבי, איפה המשנה הזאת? אני לא זוכר. ברגע זה גאון, עבר, ניסה לעבור, לא זכר, אמר לו, במסכת יבמות. אז אותו גאון מריץ את כל המשניות, הוא לא זוכר, הוא לא רואה איפה הבעיה. ואז הצמחצה התחיל בניגון לחזור על המשנה, ולהסביר אותו בפשטות, והוא קלט את הטעות שלו, הנחת יסוד פשוטה, שהוא פספס. וממנה הוא בנה אחרי זה איזה לימוד שהוא לא היה ישר, לא היה על פי המיטוטה של תורה. ואז אותו חסיד אמר, עכשיו אני מבין מה זה עניין, שאדם לומד תורה לשמה, אז הוא לא יכול להתעקם. התורה מיישרת אותו, וכיוון שהיא קנויה בנפשו ממש, אז הוא לומד לשמה, אז גם הסברות שלו הן סברות אמיתיות. ולענייננו, אז ראינו בעניין של לימוד התורה לשמה, שבעיון לכאורה זה רק כשהוא מעיין, אבל כשהוא זוכר במוח הזיכרון שלו, הוא זוכר את התורה,
אז התורה שורה בקרבו כל הזמן, ומאירה בו. אז לכאורה יש איזשהו מעלה בזיכרון של התורה על האיום. אז מובא פה איזה תירוץ מערב אשכנזי, שהוא כתב פירוש מאוד ארוך, שני ספרים, עבי קרס, על הלכות תלמוד תורה של אדמו"ר הזקן, שהוא מביא על פי הגמרא במסכת מוריות. יש שם מחלוקת בין רבי שמעון בן גמליאל ורבנן, שהם נחלקו, מה עדיף בלומדי התורה? איזה לומד תורה עדיף? אחד כזה שנקרא עוקר הרים, או אחד כזה שנקרא סיני. עוקר הרים זה אחד שהוא מעיין גדול, פלפלן גדול, גאון עצום, הוא יכול, מה זה הביטוי של עוקר הרים? כמו לקחת הרים, הביטוי הוא לקחת הרים ולתחנן זה בזה. הוא יכול לתחון עניינים ולגלות חידושים עצומים. מצד שני, יש אחד למדן גאון שנקרא סיני, שאצלו הכל, כל התורה סדורה, כל המשניות, כל הגמרות, הכל מסודר אצלו, והוא נקרא סיני, כי למה? זה כמו נתינתה של התורה בהר סיני, הכל מסודר. ובסופו של דבר, במחלוקת הזאת, נפסק מסקנת הגמרא שסיני עדיף. זה שהוא זוכר את התורה בצורה ישרה כמו שהיא, גם אם הוא לא הפלפלן הכי גדול, זה עדיף. למה? שהכל צריכים למרד אחד אחד עם זה. כולם זקוקים לאדם שיודע את כל ההלכות בכל עניין. לא תמיד זה שמעיין, מכיוון שהוא לומד בעיון כל דבר, אז לא תמיד הוא מקיף את כל התורה. יש יחידי סגולה שיש להם גם מזה וגם מזה, אבל בגדול, זה שהוא מקיף את התורה ויודע בכל עניין, אז זקוקים לו, כי יודע לפסוק בכל דבר. ועל פי זה, אפשר להסביר את המחלוקת בין ליקוטי תורה, ששם האדמו"ר הזקן אומר, שהמעלה היא לזכור את התורה, לבין מה שהוא מביא בתניא, שהעיקר זה שהוא משיג בשכלו בעיון התורה. שלפי מי שאומר, עוקר הרים עדיף, זה בפשטות עיון התורה. ומי שאומר שסיני עדיף, זה לפי מה שכתוב בליקוטי תורה, שעדיף את מוח הזיכרון שזוכר את התורה בקרבו. אז באמת, ייחוד נפלא זה דווקא על ידי העיון. שהוא לא דווקא חוזר כל הזמן על האותיות ומשנן אותן. אבל כל המעלה הזאת, מתי היא קיימת? רק בזמן שהוא מעיין. אבל בזמן שהוא לא מעיין, אז אין לו את המעלה שהתורה שורה בו ושמורה בקרבו. אז פה יש את המעלה דווקא של מי שאינו עוסק בתורה, והתורה שמורה במוח הזיכרון שלו, וזה בחינת סיני שעדיף, כי תמיד זקוקים לאחד כזה שיודע לענות בכל שאלה ושאלה. בהקשר לזה, אני נזכרתי בגמרא. יש גמרא בסוטה, לא שאני איזה בקיא גדול בגמרא, אבל מנהג חב"ד, כמו שהוא אומר ביום יום, ללמוד מסכת סוטה בזמן ספיית העומר, ולא בטוח שהייתי מקפיד על זה, אם לא, שזה מובא ביום יום, והיום יום הזה הוא היום יום של היום הולדת שלי. אז משתדל להיות חסיד של היום יום קצת, ומכיוון שזה היום של היום הולדת שלי, אני משתדל ללמוד הגמרא הזאת, זו גמרא שקצת זכורה לי, וכשלמדתי את הפרק הזה, יש סוגיה מאוד מיוחדת שם, במסכת סוטה, דף חף א', לגבי העניין של התורה, מעלת התורה, זכות התורה, התורה שתולה לאדם. ויש שם דיון לגבי מעלת המצווה ביחס לתורה. שפסוק במשלי, כי נר מצווה ותורה אור. מה נר? המצווה משלה לנר, מה נר יכול ומוגבל לזמן שהוא דולק? אז ככה מצווה היא מוגבלת לזמן שאדם עוסק בה. אבל התורה משולה לאור, אור יום, שזה משהו שהוא לא נגמר, הוא קיים תמיד. ויש שם, לא ניכנס לכל הסוגיה, אבל בסופו של דבר מגיעים לאיזשהו הכרעה שמצווה, בין שהוא עוסק בה, בין שהוא לא עוסק בה,
היא מגינה אבל לא מצילה. מה זה מגינה? מגינה מן הפורענות ומן הייסורים. אבל לא מצילה מן החטא. הכוונה מהיצר רע. אבל לימוד תורה, בזמן שהוא עוסק בה, גם מגינה וגם מצילה. גם מגינה מן הייסורים ומן הפורענות, וגם מצילה מן החטא מיצר רע. אבל בזמן שאינו עוסק בה, היא מגינה מן הייסורים ומן הפורענות, אבל לא מצילה מן החטא. לפי זה אמרתי, זה די נראה שאפשר אולי, בדרך אפשר, לא רציתי להעתיד את הרב לשאול אותו, ראוי לשאול, שאולי נשאיר את זה, מי שירצה, על פי זה, מה אנחנו, זה שאלה, אני אם ירצה לענות על זה בצ'אט, עכשיו, יותר מוכן להסתכל, להיכנס לקראת סוף השיעור, נראה אם יש לי תשובות על זה, לפי מה שלמדנו, לא שיעור הבית, שיעור, איך אומרים, שאלה לשיעור, האם, מה זה בדיוק מעלת התורה, שהיא בחינת, כשעוסק בה, היא מגנה ומצלה, מגינה ומצילה, ומה זה בחינת הלימוד תורה שהיא רק מצילה? זאת אומרת, מה זה בחינת התורה שהיא מגינה, ומה זה בחינת התורה שהיא מצילה? אז בסוף השיעור אולי נחזור לזה. ואיזו נקודה אחת שרציתי להרחיב בה בעניין של מעלת התורה, והייתי רוצה להיכנס לאיזו הקדמה מאוד חשובה לפרק הבא. פרק ו', כמו שראיתם, מי שיסתכל בפרסום של אלעזר מפרסם, אנחנו בפרק ו', שזה מדובר על הנפש הבהמית ועל כוחותיה. אבל כהקדמה מאוד חשובה, הבאנו את זה גם בהתחלה, כשדיברנו על הנפש הבהמית והנפש האלוקית, שבחסידות, במאמרים יותר עמוקים, בתן איזה גם ובא אולי באיזה מקום או שניים, יש גם נפש שכלית. כדי להשלים את התמונה הזאת, לפני שאנחנו נכנסים לדבר בפירוט על הנפש הבאמית ועל הכוחות שלה, אז ראוי לעשות איזו התבוננות ככה, שתכניס אותנו קצת יותר תמונה כללית, לגבי כל היחס של הנפש האלוקית, והנפש, ביחס לנפש הבאמית והשכלית, ומה ההבדל ביניהם, פחות או יותר. אז אני רוצה לקרוא לכם פה מספר הנפש, קצת, שבעוד שהנפש האלוקית אמרנו היא חלק אלוקה ממעלה, שהיא מתנה משמיים שהאדם קיבל, כן, שיהודי קיבל. וכל התודעה של הנפש הזאת זה האלוקות, זה הרצון השם, זה למעלה מהטבע, למעלה מהשכל. כמו שהוא מסביר בפרק י"ט, שהטבע של הנשמה האלוקית, הטבע שלה הוא להתבטל על השם. אפשר לומר כמו להתאבד על השם. שזה לא טבע שכלי, זה לא טבע טבעי, כי טבע האדם זה לחיות. אז הטבע של הנשמה האלוקית זה משהו, זה משהו פלאי. בעוד שהנפש הטבעי, הטבע זה הטבע האנושי המולד, זה עיקר האדם, שהוא מושפע מהצרכים של האדם. האדם הוא במרכז, הצרכים הגופניים שלו, זה ברובד מסוים גם הנפשיים שלו, וזה הצורך שלו, לשמור על עצמו ולהמשיך את הקיום שלו, אם זה בצאצאים שלו, זה טבעים מולדים, אינסטינקטים טבעיים מולדים, אפשר לומר, כמעט לא כמו, כמובן לא כמו חיות, כי גם הנפש הבאמית של היהודי יש בה איזושהי בחינה, יש בה גם בבחינת לעשות טוב, וזה יכול להיות גם הטוב של הנפש הבאמית, הוא יכול להיות בהרבה פעמים טוב גם ללא אינטרס. אז אם הוא לא ללא אינטרס, אז מה ההבדל בינו לבין הנשמה האלוקית?
שעדיין, למרות שהוא יכול להיות בלי אינטרס, אבל זה מודעות של האדם עצמו. אין שמה תודעה אלוקית, אין שמה בורא, מישהו שאני כביכול עובד אותו, והוא מולי, ואני יש בי, מנהל איתו איזשהו יחסים. אין את זה. אז זה הנפש הבהמית, שיש בה, גם הנפש הטבעית, יש בה אהבה, יש בה את כל המידות, כמו שנראה בהמשך. אז מה בעצם, איך אפשר לגשר בין שתי הנשמות האלה? בכלל, כשאדם הוא חי בתודעה הזאת, וזה החידוש הגדול שאדמו"ר הזקן מביא בתניא, אדם מצד אחד, כשהוא מודע לשני הכוחות האלה שמתרוצצים בתוכו, הנפש האלוקית והנפש הבהמית, שכל אחד מושך אותו לכיוון אחר, אז יש בזה חוויה מאוד משחררת. כי מצד אחד, זה פותר אותו מלהדחיק ולהסתיר את המוגבליות שלו, כי זה, יש בי נפש בהמית, שיש לה צרכים הכי בהמיים, הכי טבעיים, כמו חיה ברמה מסוימת. וגם היא מוגבלת, ככה היא בנויה, היא בנויה שיהיה לה תאוות, ויהיה לה צרכים, ויצרים. אז לכן היא אנוכית בטבעה, אז אין פלא שהיא לא צדיקה, שאני לא צדיק, מבחינת ההזדהות שלי איתה. אבל מצד שני, יש בי נשמה אלוקית, שהיא שואפת למעלה ולטוב ולקודש ולאלוקות. ואני לא חיה, אני לא, זה מחזיק אותי כל הזמן מעל המים, לא להיות מיואש, וקודם לשאוף לטוב, לטוב מוחלט, לטוב נצחי. וזה בעצם, כמו המשל בתניא, שהנשמה האלוקית, שזה איזה חבל הצלה. הנשמה האלוקית, אדם צריך לדמיין, גם הרבה פעמים בהתבוננויות, גם בעוד, אנחנו אומרים לאדם שבאמת, מתבוננים, שהתבוננו שיש חבל של אור, שנמשך, שמושך מנקודת פעלה, ויש לנו קשר איתו. כשאדמור הזה כן אומר, ואני אומרת שמה, שכל, זה צריך לדמיין שהחבל הזה הוא מתרייג נימים, שקשורים לנימי נפשנו, ובכל נים כזה של הנפש, שמתלבש בנפש שבגוף, ובעברי הגוף, בתרייג הנימים האלה, דרך כל מצווה אנחנו ממשיכים אור מסוים, ואם אדם עושה עבירה הוא יכול חותך איזה נים בחבל הזה, זו התבוננות מאוד חזקה, וזה חבל ההצלה, שיש לנו את הנשמה האלוקית הזאת, והשם הוא כל הזמן בעדנו ומחזק אותנו, אילולא הקדוש ברוך הוא עוזרו אינו יכול. איך אנחנו יכולים לגשר בין שתי הנפשות האלה, שהן כל כך הפוכות מזו? אז על זה ניתנה לאדם הנפש השכלית, שמצד אחד היא קשורה מאוד לנשמה האלוקית, היא לא מוגבלת בתאוות הגוף, זאת אומרת, אדם על ידי ההכרות והתובנות, הנפש הזאת יכולה למשוך את האדם לטוב, ולהתגבר על הדחפים הנפשיים היצריים הפשוטים שלו, האדם יכול להתגמש על ידי התובנות של הנפש השכלית שלו. וככל שאדם לומד ומתעסק במושכלות אלוקיות ובתורה, אז השכל שלו נהיה שכל אלוקי. וההכרות שלו הן נהיות הכרות של תורה. ועל פי זה השכל שלו נהיה לו שכל של תורה, שזה מתקשר לפרק הקודם, לפרק ה', על הייחוד הנפלא. שנהיה לו שכל של תורה ממש. בקשר לזה, אפשר להביא באמת סיפור, שהרבי מביא, שהמעלה של לימוד התורה מתגלה, שאפילו אדם שהיה למדן, ובאמת השיג את התורה, והוא נפל מדרגתו, עזב את התורה, הוא נפל בחטאים, עדיין צריך להיזהר מלבזתו. שלא כמו אנשים שהם מקיימים מצוות, אבל הם בגדר פושעי ישראל, שעליהם אמר שגם פושעי ישראל מלאים מצוות קיימו. למה זה? כי אדם שהוא באמת השיג בתורה, והשם שוכן בקרבו בתוך התורה הזאת, אז לבזות אותו באיזשהו מקום זה לבזות את התורה ששורה בקרבו, שהיא בסופו של דבר תורת השם. אבל אצל לכאורה, אז למה לבזות ולקרוא לאנשים ששומרים תורה מצוות, אבל חוטאים
פושעי ישראל. ורד אומר שהתואר הזה באיזשהו מקום הוא כפרתם. זה הביזיון הזה, זה הכפרה שלהם. אבל אז לכאורה היינו אומרים, גם מישהו שלמד תורה והשיג אותה מאוד, ועזב, ברגע שהטבעי שלנו אולי, שאנשים פשוטים גם אמרנו, מה, גם הוא אפילו יותר גרוע. אלה שלא יודעים, אז מה הם השירים שהם לא יודעים את התורה, אבל זה שאלת התורה ועזב, הוא הכי גרוע. הרב אומר, לא, זה כי זה התורה שואה בקרבו, וזה תורת השם, ואותה אין לבזות. אבל המצוות, מכיוון שזה אור השם, בסדר, כל יהודים על המצוות קיימון, וזה שאנחנו מגדירים אותם כפושעי ישראל, זה הביזיון הזה, זה כפרתם. חידוש ממש מעניין. אז זה מתקשר לעניין הזה, שאדם, הנפש השכלית, שהיא מאוד קרובה לנפש האלוקית, ובכוח זה היא לא משעובדת לגוף ולדחפיו, שאדם יכול להמריא במחשבות שלו ובלימוד שלו, אז לכן היא יכולה לקשור אותו לדברים יותר נעלים. אבל מצד שני, שהיא מאוד קרובה גם לנפש הבהמית, למה? כי הנפש השכלית היא בכל זאת, היא בגוף. במובן שכל הלימוד שלה וכל ההשגות שלה זה מהעולם, מתובנות העולם. מזה היא מביאה משלים, והיא יכולה להסביר לעצמה בנפש השכלית גם תאינים של האלוקות. אז וזה המעלה של נפש האלוקית, של נפש השכלית, שהיא יכולה לתרגם את שפת הנפש האלוקית לנפש הבהמית, בזה שהיא משתמשת במשלי העולם, בכל המציאות שקיימת פה, יכולה לגרום גם לנפש הטבעי, לנפש הבהמית, להתפעל מהאלוקות. אז עדיין, מי זה האדם עצמו? זה אדמו"ר הזקן, כן, גם כן ירחיב בפרקים מתקדמים, שהאדם עצמו, אצל רוב בני אדם, זה באמת הנפש הבהמית שלו. סתם אדם, מי ששואף להיות בינוני, הוא לא צדיק. והאדם, הנפש הבהמית היא עיקר האדם. והצדיקים הם שמזוהים לגמרי עם הנפש האלוקית שלהם, כמו הלל הזקן, שאמר, אם אני כאן, הכל כאן, כולם כאן, דיבר על אני, זה השכינה, זה, או כמו שהיום אני הולך לגמול חסד עם העלובה, כי הגוף שלו היה כמו העלובה אצלו, עיקר העניין שלו זה היה נשמה אלוקית. אז מציאותו של האדם, רוב המחשבות שלו, והדיבורים והמעשים שלו, הם נובעים מהכוח של, מהנפש הבהמית שלו. אז איך בכל זאת אנחנו יכולים להשתמש ולהבין באמת מה פועל אצלנו יותר? אז צריך ללכת לכוח הראשוני שבנפש, שכל אחד הנפשות. הכוח הראשוני שמה שמנביע ומניע וממנו נמשכים כל הכוחות, זה כוח האמונה. למעלה מהרצון והתענוג, כוח האמונה זה הכוח הראשוני, ומה שהאמונה של כל אחד מהנפשות האלה, מזה בעצם נגזר ומשתלשל ומתעצב את כל דמותה של אותו נפש, שהיא מעצבת את האדם. מה זה האמונה? מה האדם אומר מצד הנפש הבהמית שלו? אם אני רוצה, אם אני תאב, אם אני מרגיש, אז אני קיים. מה אומרת הנפש השכלית? אם אני חושב, אני קיים. חושב, מבין, אני קיים. מה אומרת הנפש האלוקית? הנפש האלוקית אומרת, אם אני קשורה בשם, אם אני קשור בשם, אני קיים. ונרחיב על זה קצת יותר. אז הנשמה האלוקית, מה זה האמונה שלה? האמונה שלה זה כל מה שנגזר מהצו האלוקי. רצון השם. האמונה של הנפש השכלית זה כל החוכמה שקיימת פה. היא מאמינה בכל השכל שקיים. ומזה נגזר כל שאר הכוחות שלה, שמשכילה ומבינה
כן, ומרגישה הכל ביחס לכל מה שאפשר להשכיל בו בעולם. ונפש הבהמית זה כל מה שהאדם מרגיש בעצמו, שהוא מאמין בעצמו. זה האמונה של הנפש הבהמית, זה באדם עצמו. ויכול להיות שדיברנו על זה, אבל זה טוב לחזור על זה, זה מודל חשיבה מאוד מאוד חשוב ובסיסי, שהרבה פעמים בשיחות עם אנשים, שבהודו ובכלל, שדיברנו על העניינים של אמונה וכדומה, והאדם מנסה להסביר איפה הוא אוחז באמונה שלו, באני מאמין שלו, אז הייתי פשוט מסביר לו את המודל החשיבה הזה, והייתי בסדר, כל אחד לפי איפשהו הציג בפני את האני מאמין שלו, אני שלו מצד הנפש השכלית שלו, מצד הנפש הבהמית שלו, שזה רובנו ככולנו, ואז במודל הזה נתתי לו להבין בעצמו איפה האמונה שלו אוחזת. כן, זה קסם, נתחיל בעניין. כי בעצם כל אחד מהאמונות האלה קיימות בכל אחד מהנפשות. יש את האמונה, יש אמונה אלוקית, אמונה שכלית ואמונה בהמית בנפש האלוקית, ויש אמונה אלוקית, שכלית ובהמית בנפש השכלית, ואמונה אלוקית, שכלית ובהמית גם בנפש הבהמית. אז לחיים לחיים, כמו שהגשנו, זה הקדמה לפרק ו' שבו ידובר על הנפש הבהמית והכוחותיה. לחיים לחיים. אז מהי האמונה האלוקית של הנשמה האלוקית? זה האמונה באלוקים חיים. מה האמונה השכלית של הנשמה האלוקית? זה חוכמתו של הקדוש ברוך הוא. כמו שלמדנו, זה מתבטא בתורה. האמונה השכלית של הנשמה האלוקית זה בתורה. זה השכל של הקדוש ברוך הוא. מה האמונה הבהמית של הנשמה האלוקית? אז בפשטות, באוצה הנפש, בנפש בריאה, הרב מביא שמה, שנכורה להאמין בצדיק, זה יותר קל. זו אדם מואר, שכל מופלא, חידושים, בעל מידות, אהבת ישראל. אדם שאתה רואה שהוא מרים אותך, דוחף אותך, משה עליך אור מאוד גדול. קל להאמין ולאהוב את הצדיק. אבל להאמין שבכל יהודי תמונים אוצרות אינסופיים, רואה שלו בעל שם טוב, ואתם תהיו לי על הפסוק, ואתם תהיו לי ארץ חפץ, שבכל יהודי יש אוצרות אינסופיים, צריך רק לחפור ולחפור עד שמגלים את האוצר, את המרבץ של האבנים הטובות, של המעיין מים חיים, אז האמונה הבהמית של הנפש האלוקית זה להאמין בכל יהודי. זה גם כן, כי בהרבה בשיחות, הרבה אנשים אומרים, מה הכוונה יש נשמה אלוקית לכל יהודי? מה העניין של, מה המעלה של אהבת ישראל? דרך אגב, אנחנו אוהבים כל אדם. ואכן, שערי קדושה באמת מובן, שואהבת לך כמוך, הוא אומר שגם לגויים, אריזה. אדמו"ר הזקן רוצה להדגיש את המעלה של אהבת ישראל, שזה ביחס להבנה שיש נשמה אלוקית באמת. אנשים מתקשים, זה גם חלק מהעניין שיש לאדם נשמה אלוקית, שקשה לו לקבל את שיש מישהו שהוא יותר נעלה ממישהו. זה חלק מהמעלה של היהודים. אז אני אומר לך, זה באמת עניין של אמונה. זה האמונה הבאמת של נשמה אלוקית, להאמין, שלמרות שיש גויים, יש להם שכל הרבה יותר מהרבה יהודים לכאורה, וגם מידות יותר טובות, הרבה יותר מנצ'ים כלשון העולם, אבל יש לנו אמונה באוצרות האינסופיים,
שיש בכל יהודי מצד הנשמה האלוקית שיש בו. זה האמונה הבהמית של הנשמה האלוקית. והיו בלימודים עם חבר'ה, שכששאלתי אנשים, מה נראה לכם, מה זה האמונה הבהמית של הנשמה האלוקית, אז היו כמה אנשים שהעלו כמה רעיונות מאוד יפים, שהרב, אני צריך לבדוק שוב במכתבים, מדובר, זה סרור על פי שני שנים, שאנשים העלו למשל את האמונה במצוות. זה אנשים מעלים סברות ממש יפות לפעמים. האמונה במצוות, שהאמונה הבאמת של שמה אלוקית, זה האמונה במצוות. כי זה משהו למעלה מטעם לדעת. וגם היו שאלו שהאמונה הבאמית של הנשמה האלוקית זה בבריאה. אז בסדר, לי יש שיעורי בית באמת לבדוק עוד כמה עניינים בעניין הזה, אבל כמו שאמרנו, הרב אמר שזה האמונה בכל יהודי. מה זה האמונה האלוקית של הנפש השכלית? זה האמונה בידע האינסופי שעדיין לא התגלה. כביכול יש את הידע הקיים בגוגל, באוניברסיטאות, בכל הספריות, בספרים, ויש, זה כמו המודע. יש איזו על מודע אוניברסלי, כן? הידע הקיים בעולם, אני לא יודע את הכל, אבל הוא קיים, הוא נגיש ברובו, כן? אז זה כמו מודע אוניברסלי של ידע. ויש ידע אוניברסלי שהוא כמו על ידע, על מודע אוניברסלי, שזה כל הידע שעדיין לא התגלה. אז האמונה האלוקית של הנפש השכלית, זה בכל הידע שעדיין לא התגלה, שהאדם מאמין שיש, בצד האמונה האלוקית, שיש ידע אינסופי שעדיין לא התגלה. מה זה האמונה השכלית של הנפש השכלית? כפי שאמרנו, זה כל הידע שקיים. זה האמונה השכלית של הנפש השכלית. למה אני קורא לזה אמונה שכלית? לכאורה זה דבר ידוע, זה קיים. כי אני לא יודע את כל הידע הזה. והרבה פעמים כשאני ניגש, אדם ניגש לא עלינו לרופא, הוא לא מתחיל לשאול אותו שיסביר לו על כל תרופה ממה היא מורכבת, וכמה, איך הניסיונות פעלו, ועל כמה אנשים זה הצליח, וגם כשאדם קונה איזה מכשיר, הוא לא מתחיל לדעת איך בנו אותו, ומה הוא מורכב, הוא מתחיל להשתמש בו. יש לו אמונה, שיש חזקה שזה פועל, כן? אותו דבר עם תרופה. ככה בהרבה דברים אנחנו לא נכנסים לסוד הדברים. יש לנו אמונה שכלית של הנפש השכלית, שהדברים האלה הם הידע הזה והפטנט הזה והדברים האלה הם פועלים. זה אמונה שכלית של הנפש השכלית. מה זה אמונה בהמית של הנפש השכלית? זה מעניין, גם פה עם אנשים היו כל מיני רעיונות מיוחדים, אולי בשיעורים הבאים אני אנסה לדלות את זה, אבל הוא אומר שאמונה הבהמית של הנפש השכלית זה הנורמות. זה דפוסי התנהגות בחברה שהם לא שכל נטו, ולא שכל טהור. זה שהאדם אומר לעצמו שלחתונה הוא לא יבוא עם מכנסיים קצרות, כן, וטישרט, זה מצד דפוסי התנהגות חברתיים, שיש מעמד, יש איזשהו מעמד מסוים, שצריך לכבד אותו ולבוא, לכבד את האנשים, לבוא בלבוש הולם, כן? במקום אחר, אפשר ללכת לבוש אחרת, זה נורמה, על דרך מה שחזל אמרו, ברומא התנהג כרומאי. אבל הם לא התנהגו, לא התכוונו לכל העניינים שלא רואים על פי ההלכה, אבל יש איזשהו קודים חברתיים שראוי לשמור עליהם, וזה נכון, וזה גם תורה. אז זה האמונה הבאמית של הנפש השכלית. מה זה האמונה האלוקית של הנפש הבאמית? זה בשיחות בהודו עם הרבה אנשים, זה עיקר העניין של לברר אצל אנשים, להסביר להם איפה הם מוחזים. כי מטבע הדברים בהודו, אנשים, יש בלבול גדול, מה ההבדל בין תורה ומצוות לבין רוחניות.
מה זה אלוקות? כי בהודו המילה דיווין שגורה על לשונם של כולם. כן, הגנגה נקרא דיווין גנגה, כן, דיווין זה אלוקות, להבדיל אלפי הבדלות. כל דבר שקשור לעבודה זרה, אז הוא נקרא אלוקים. בלשון שלנו צריך לדגיש, זה לא חד ושלום האלוקה, ודאי וודאי, שזה לא אלוקות במובן של תורה ומצוות, זה לא פנימיות אצלנו של הקדוש ברוך הוא. יש בזה אלוקות כמו כל דבר, שהשם מחיה כל דבר, זה הפלא הגדול. שהשם מחיה כל דבר. בדיוק היום, למדתי, יש לי חברותה ישראלי שגר בהמבורג, ויש לנו חברותה בגמרא. מסכת עבודה זרה, לא בגלל שאני גר בהודו, שאני שליח בהודו, סתם הוא בחר מסכת עבודה זרה. והיום הגענו לאיזו משנה, שזקני רומי שאלו את החכמים, אם האלוקים שונא, אם השם שונא עבודה זרה, למה הוא לא מבטל אותה? אז אמרו חכמים, יחריב עולמו מפני השוטים, הרי עובדי עבודה זרה סוגדים לשמש ולירח, מה, הוא יבטל את השמש והירח, העולם יתבטל. אז אמרו החכמים, אם ככה, אז שיבטל רק את הפסלים. ולא את השמש ואת הירח ואת שאר הכוכבים. אז אמרו החכמים, כן, אם הוא יבטל את הפסלים, אז מה יגידו האנשים? הפסלים זה רק מה שמסמל את האנרגיות, אבל באמת זה רק סימן. אנחנו באמת עובדים לגרמי השמיים המקוריים. אז הקדוש ברוך הוא משאיר את אלה ואת אלה, ונותן את הבחירה לאדם. אז הרבה אנשים מבולבלים בעניין של להגדיר מה זה אלוקות, ומה זה רוחניות, ומה זה עניין של קדושה וטומאה. קשה להם עם הגדרות האלה, כן? שלמשל כל מיני שיטות טיפוליות. כן, שהרב מאוד מאוד, שהשם ישלח לו רפואה שלמה, הרב שליטה הוא מאוד טהרני בעניין הזה. וגם הרבי, כל השיטות של כל מיני רפואות, אם זה טיפולים כמו עם רייקי, יש בזה עניין, כל דבר שהוא על-טבעי, ההגדרה ההלכתית אומרת, כל איזו רפואה על-טבעית אומרת ש... או שזה בא מהקדושה, או שזה בא מהטומאה. דבר שהוא על-טבעי שבא מפילוסופיות אחרות, בדרך כלל זה לא מהקדושה, כי זה לא מהתורה, זה לא על-פי תורה. אז הרבה אנשים, הם מגדירים דבר של מה זה צדיק, מה זה אדם מואר, שיש לו כוחות. ולא עושים את החילוק, מה הוא קורא מחשבות, האם הוא עף באוויר, אז זה אומר זה לא משנה אם זה מצדם, זה קדושה, הוא צדיק, אם מישהו עושה, יש לו כוחות כאלה, מאיפה זה בא, מה המקור לזה, כבר לא משנה. אם הוא יודע לקרוא מחשבות, זה אומר שהוא אדם מאוד רוחני. מה לגבי העמידות שלו? מה לגבי בכלל האמונה שלו? זה שהוא עובד לעצים, זה שהוא סוגל לשדים, למלכי חבלה, ממש ככה כיפשו אותו. אז מה זה האמונה? למה הקדמתי את זה? כי כשמגיעים לנקודה הזאת, אז בן אדם כבר מבין איך זה סגר עליו, המודל הזה, להבין לאיזה רמה הוא שייך, למה הוא חותר, שכל מה שהוא שואף זה הכל מצד הנפש הבאמת שלו. אז מה זה האמונה האלוקית של הנפש הבהמית? זה שנפתח לאדם איזשהו חלון לעל מודע שלו. איך אומרים, יש לו שריטה ברשתית, והוא רואה דברים כמו על דרך צ'יינלים, כל מיני מתקשרים במיניהם, שהם חווים, הם פועלים גם על העניין הזה של להפעיל את הדמיון, כוח הדמיון, כדי כביכול לזכות בלשונם, שיתגלו להם כל מיני ישויות. כן, היה לי ממש מפגשים עם אנשים כאלה, שעברו
נראים אנשים מאוד טובים, באמת סבלוניים, וכל העניין שלהם היה להגיע למצב הזה שהם תקשרים עם ישויות. וכל אחד מהם לפי עניינו מספר שעכשיו יש לו אישות כזאת שדברת איתו. כן, גם זוכר שפעם הגיע איזה מישהי, ראיתי שהיא ככה בוהה, היא לא נראית, היא אומרת לי, היא בן של הריבה, היא אומרת לי, מה אני אעשה? אני רואה שהיא ילדים, מציקים לי. אז אמרתי לה, אמרתי, אולי תקחי מזוזה, היא לא חזרה בסוף אליי, אבל גם שאלתי את הרב, גם הרב אמר אליי איזה כרעיון. אז אנשים עושים דברים, ואחרי זה הם לא יודעים איך להתמודד עם זה. אז אמונה של הנפש הבהמית, אמונה אלוקית של הנפש הבהמית, זה איזה כוח של תקשור, אבל זה ברמה של הנפש הבהמית. כוחות רוחניים, אבל זה קשור לנפש הבהמית, לאדם עצמו, למודעות שלו, לכוחות שלו, לידיעה שלו, זה לא קשור לתורה. זה כמו שאיזה מישהו שיש לי קשר טוב איתו, אני לא יודע אם הוא שומע אותו. שפעם הוא סיפר לי, נתתי לו קצת על הראש על זה, הוא אומר שהוא הרגיש שיש עליו עין הרע. אז הוא הלך לאיזה מחשפה, פה בארץ, שתתיר לו את זה. והוא מספר שהיא אמר לו, תפתח את המקרר, הוציא ביצה. אמר לו, זרוק את זה מהחלון. כן, זה היה בניין קומות, לא משנה איפה זה היה. פה בארץ. והוא אומר, שהוא זרק את זה למטה. הוא אומר, והוא בדק לפני, אמר לו, זה ביצה חיה, כי רק תזרוק שזה ביצה חיה, כי ידעו איך אפשר על זה שסובבים אותה. הוא אומר שהוא זרק אותה, והיא קיפצה כמו אבן. היא לא התחזקה. והיא אמר לו שכביכול עכשיו היא הכניסה את כל העין הרע שיש עליו בתוך הביצה. ואני אמרתי, ריבונו של עולם, אתה הולך למחשיפה להוציא עין הרע? אז זה אמונה אלוקית של הנפש הבהמית. מה זה אמונה שכלית של הנפש הבהמית? זה שאדם מאמין בשכלו הוא. מאמין בשכל שלו. אדם כזה, מצד הנפש הבהמית שלו, הוא יחשב שהוא הכי חכם. זה ההבדל בין האמונה השכלית של הנפש השכלית, לאמונה השכלית של הנפש הבהמית. מצד האמונה השכלית של הנפש השכלית, אדם יתבטל אל מי שהוא חכם ממנו. מכיוון שהוא שכלי, הוא רוצה באמת, הוא דורש את החוכמה, הוא יתבטל למי שהוא חכם ממנו. אבל אדם מצד התודעה של נפש הבהמית שלו, הוא יחשב שהוא הכי חכם. זה האמונה השכלית של נפש הבהמית. מה זה האמונה הבהמית של הנפש הבהמית? זה האמונה של האדם בכוחותיו, הן הפיזיים, והן בהרגשותיו, מה שנקרא שרירי ליבו, באינטואיציה שלו. ובאמת, אז אדם יכול להגיד, מה, אז איך אני... לפעמים יש לי אינטואיציה, אולי איזו אינטואיציה של קדושה. אז באמת פה זה תלוי עד כמה האדם מזכך את עצמו ודבוק באמת בתורה. אדם יכול לשאול, אז מה ההבדל בין צדיק לבין איזה בבא? התשובה היא פשוטה. אדם צדיק, הוא יהיה דבוק בתורה הקדושה וברצונו של השם. זה יהיה הבסיס שלו. ופה באמת הוא יכול לקבל איזה שהם כוחות. אולי נסיים באמת בסיפור, שזה עניין באמת של עבודה, ואולי צריך להדגיש שאדם צריך להיות קשור לצדיקים, צדיק אמת, שהוא מדריך אותו. כן, מסופר גם על רבי אושר, שבאיזה שלב, שהיה עובד השם גדול, כשהוא זכה לאיזה שהם לקוחות הרוחניים שלו, אז הוא בעצמו, לא ידע איך להתמודד עם זה. והוא נראה, כמדומני הולך לאיזה צדיק ירושלמי, אני לא זוכר אם זה היה אז האדמו"ר מזוויל, או צדיק אחר, שידריך אותו איך להתמודד, להכין את זה, איך לעכל את הכוחות האלה, שהוא פתאום זכה להם. וגם יש סיפור שמובא בספר תום ודעת, שקשור לעניין של כל העניין של התמימות, וגם צריך גם תמימות בעניינים האלה, שמסופר שבזמן רבי חיים מצנזר, שהיה איזה רבי, שהיה לו איזה חסיד, שהיה מגיע אליו,
והוא היה, חסיד הזה היה אני מהום. ופעם אחת אחרי שהוא חזר מהרבי, הוא עבר באיזשהו מדבר, ולא היה לו, היה עייף מאוד, ישן שם, ובכה על מצבו, וגלה לו איזה זקן, ואמר לו, קח את הכסף הזה, נתן לו כמה, הוא בא לי, אמר לו, תתחיל לסחור. ובאמת, ראה הצלחה גדולה. אחרי זה כשהיה לרבי שלו, הוא הביא מעשרות, הביא פדיון הרבה יותר גדול, בעין ארוך. והרבי שלו התפלא, ראה שזה, ידע שהוא לא שייך לסכומים כאלה, משאל אותו, מה יום יום, מה קרה? אז הוא אמר לו, סיפר לו את הסיפור, שפגש את הזקן במדבר, ונתן לו כסף, והתחיל לסחור. אז הרבי אמר לו, מה אין לך שזה מהקדושה? אולי זה לא מהקדושה. מה אין לך שזה אליהו נביא? הוא חשב, זה אליהו נביא, יהודי תמיד. אז הוא אמר לו, אני לא יודע באמת, איך אני יודע? הוא אמר לו, תחזור לאותו מקום, וכשיגיד לך אותו זקן, תיקח את הסכום שנתן לך, תזרוק לו ותאמר לו, קח את זה תמה. טוב, הוא עשה את זה, חזר לאותו מדבר, באמת התגלה לנו את הזקן, וזרק לו את המדבעות, ואמר לו, לך מכן תמה, קח את זה תמה. הזקן אמר לו, מי אמר לך להגיד ככה? הוא אמר לו, הרבי שלי. אז אותו זקן אמר לו, תגיד, הרבי שלך, שהוא משלנו. כמובן שהוא מכוחו נתונה. ואותו חסיד הלך לרבי שלו ואמר לו את זה. והרבי שהוא שמע את זה, הוא אמר, אם ככה, למה לי כל הרבן, כל הרבנות? ועזב את כל הרבנות ונדבק בצנזה. שזה פלא גדול, אדם שכבר זוכה לכוחות ולקהל חסידים, שיש לו את האמונה הפשוטה הזאת, זה מוזר, איך הוא הבין שבאמת הכוחות האלה הם לא שלו? כנראה היה לו איזשהו ספק, או שלא קיבל הדרכה, אני לא יודע, אבל זה דברים שבאמת צריכים בירור, לא פשוט. אני אומר, כשאדם הוא מחפש את הכוחות האלה לא בקדושה, אז זה פשוט שהוא יקבל את זה שלא מהקדושה, וכמו שהוא מובא במאמר ידוע של הרבי, של י"א ניסן, שרוח מסב השריה על מגנה וירקניה, שלא בקדושה זה הרבה יותר קל להשיג את הדברים. בכל אופן, זה הייתה נראה לי הקדמה חשובה לפרק ואב, שבזאת השם נלמד אותה בשבוע הבא בזאת השם, אז שיהיה שבוע טוב, ובהצלחה, כל היום.